נאור לוי, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. דובר ארגון נכים הופכים לפנתרים. אתם חוזרים לעזריאלי להפגין היום. תסביר לנו למה. קודם כל, אני דובר כלל הארגונים היום, אבל זה בסדר. אנחנו הולכים להפגין היום מכיוון שראשון לראשון 2020, ממשלת ישראל התחייבה להעביר לנכים את הפעימה השלישית, וכנראה שהיא לא עומדת בהתחייבות שלה. לכן אנחנו מגיעים היום למרכז עזריאלי בתל אביב, בכדי לאותת לממשלת ישראל שהנכים הם כבר לא שקופים, ואנחנו עומדים על שלנו לקבל את השתי פעימות הנותרות. בנוסף, זה לא תחליף לקצבת המינימום שאנחנו דורשים. מר לוי, זה לא קצת מוקדם יחסית במאבק הזה המתחדש לצאת כבר לכביש, לחסום נתיבים ביום חמישי אחר הצהריים? אתה מכיר כמובן מה הולך בכבישים, ואני יודע מה אתה מנסה להשיג, אבל לא מוקדם? עוד לא דיברתם, עוד לא בדקתם? אנחנו כבר בדקנו כבר לפני, אנחנו במסע ומתן כבר עם האוצר כבר מספר חודשים, ורק שבוע שעבר אני אישית התקשרתי לאוצר, לא היה להם שום תשובה לגבינו, הם אמרו בפירוש, אנחנו לא יודעים מי יושב בוועדה, מי יהיה בוועדה, מתי אתם תוזמנו, רק אתמול נודע לנו שאנחנו נוזמן לוועדה שהיא תהיה בסוף חודש 11, ואנחנו בעצם טוענים שזה זמן מאוד מאוד קצר, מחודש 11 עד חודש 12, זה לא ייגמר בחודש ימים, ואנחנו יודעים שממשלת ישראל תנסה למשוך אותנו. הם באו אלינו בטענות בעצם ש... לא סופרים אתכם, אתה אומר. בתוך... סליחה? לא סופרים אתכם. בעצם. לא, ממש לא סופרים אותנו. אני פניתי מספר פעמים לאוצר, והם תמיד באים אלינו בתשובות מתחמקות. אנחנו פשוט לא נקבל את זה. זה לא יעזור לאף אחד. לאף אחד. כמה כסף חסר בעצם? מה הפער שלא שולם? שתי הפעימות הנותרות, אנחנו היום חיים על קצבה של 3,200 שקלים, והקצבה אמורה לעלות ל-3,700 שקלים. זה הפער. זה הפער. 500 שקלים, בעצם כבר קיבלתם משהו כמו כמה עד עכשיו, זאת אומרת, חלק מהפעימות כבר שולמו מ-2,800, נכון? אם אני לא טועה, כמה היה בהתחלה? לא, הקצבה העלובה הראשונה זה הייתה 2,342. 2,300, אוקיי. והקצבה העלובה כרגע, והקצבה העלובה שכרגע אנחנו מתקיימים ממנה זה 3,200 שקלים. אוקיי, וצריך עוד פעימה ל-3,700. ברור. עכשיו, החסימות כבישים, חסימות הכבישים הם שלב ראשון ואחרון, או שאתם מתכננים גם עליית מדרגה, אם זה לא יתקדם? קודם כל, אני לא אתן תשובה ודאית מה יהיה היום. אנחנו לא יודעים. אנחנו יודעים שכל הארגונים יגיעו. אם זה יצא מכלל שליטה של הכתבים, של מובילי מאבק, אז זה מה שיהיה. אבל אנחנו נקווה מאוד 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 שזה לא יהיה. אנחנו בעצם נגיע לתל אביב, ואנחנו נדרוש מהממשלה, קודם כל, לתת לנו את שתי הפעימות הנותרות, ולאחר מכן אנחנו נמשיך בעליית מדרגה לקצבה בגובה שכר המינימום. אני שוב חוזר, אני טוען ואני אומר, מי שאשם בזה זה שר האוצר וראש ממשלת ישראל, כן. ואנחנו באים בטענות גם לראש ממשלת ישראל הקיים, ואנחנו נבוא בטענות לראש ממשלת ישראל שיהיה בעתיד, לכל ראש ממשלה. נאור לוי, אני מאוד מודה לך שדיברת איתנו, כאמור, ההפגנה היום, אחר הצהריים. תודה. בשעה 17:00 אני קורא לכולם להגיע.